הכירו את שי ואת מאי. שניהם גרים בעיר הגדולה, ושניהם מתניידים על קורקינט חשמלי. יום אחד קרה מקרה והם עברו תאונה. למרבה המזל, הפגיעות לא היו אנושות, אך מספיקות לכך שישבית אותם מתפקוד יומיומי. מאי שברה את ידה, ושי שבר את רגלו וידו נפגעה. מאי המתוסכלת לא ידעה מה לעשות. מצד אחד היא כאובה ולא מסוגלת לעבוד, ומצד השני יש את החשבונות. וכך אחרי שבוע חזרה לעבודה. לשי לעומת זאת, שקט כלכלי חיכה. הוא ביטח את עצמו בהגנה אישית מפני פגיעות בחברת אורבן רייד. ברגע שחזר מבית החולים, התקשר אליהם והודיע להם על דבר התאונה, ונציג החברה מיד הרגיעו ויצא לפעולה. במהלך חודשיים הוא היה רגוע ועסוק בהחלמה, ובינתיים קיבל את המשכורת שלו מחברת הביטוח. אז הקורקינט אמנם הלך, אבל שי החלים, וגם את החשבונות השלים מבלי שום דאגה. מסכנה מאי, אם רק הייתה יודעת שביטוח כזה קטן יכול לפצות כמעט כל מקרה לא מתוכנן. אל תהיה מאי, אל תגיד אולי, תהיה כמו שי. Urban Ride, to be on the safe ride. חפשו אותנו בגוגל וברשתות החברתיות.